שיקגו. כן. אז בוקר טוב, שלום לכולם. אנו כאן היום, ביום השני, כחלק ממאמץ להביא מחירי עתידנו ב5 שנים הקרובות או לאחריהן. יחד איתי נמצאים שר גינזבורסקי, מייסד ומנכ"ל חברת דה פוינט, סטארט-אפ אשדודי שנמצא בצמיחה גדולה עם עשרות עובדים, ולנצל את ההזדמנות גם היום ולהודות לו על הנכונות שלו לארח אותנו, היום בפרט ובכל סדרת הרעיונות האלו עם המתמודדים לרשות. ויקי סלבין, יזמת סדרתית שמחאה את החברה שלה לפני שנתיים, היא כיום דירקטורית בחברת הסטארט-אפ OneBit. אלכס פלג מימיני, בכיר בתעשיית הסייבר עשרות של שנים, יזם ומייסד של שני חברות אבטחת המידע, סילינק וסינרג'י. אנוכי מיקי סקובל, יזם, מייסד הקהילה, דירקטור בחברת אבטחת מידע. אנו מייצגים את קהילת ההייטק והיזמות באשדוד, קהילה שקמה לפני 5 שנים בדיוק, בשביל לקדם את התעשייה והחברים בה שגרים באשדוד וסביבתה. הקהילה מונה מעל 3,000 איש בפייסבוק ומאות חברים נוספים בקבוצת הוואטסאפ, אך מייצגים פי 2-3 יותר חברים שמזוהים עם הקהילה ואו היו רוצים להיות חלק ממנה כדי שלילדיהם יהיה עתיד טוב יותר בכלכלת העתיד. מבחינתנו, הבחירות הקרובות הן ההזדמנות אולי האחרונה שלנו ולשנות את המשמעות של יום בעירנו ועתיד ילדינו. השאלה המרכזית שלנו היום היא איך תוכלו לסייע, איך תוכל לסייע להעניק לקהילת ההייטק והיזמות הכלים והתמיכה שהם צריכים כדי לצמוח ולפרוח ולייצר סביבה שנוח לגור בה. לפני שנתחיל בשאלות, כמה מילים עליך חנוך, שכולנו גם נכיר אותך וגם אז קודם כל נעים מאוד, בעצם צריך להסתכל על המצלמה כי אנחנו מדברים בסופו של עם הצופים, לא איך אתם... כן, זה יהיה הצופים, אתה יכול לדבר איתנו. אני עורך דין חנוך דרך ארליך, אשדוד עם לידה, בן 46, גדלתי, התחנכתי באשדוד, יש לי משרד עורכי דין 20 שנים, כ-20 שנים פה באשדוד. ב5 שנים האחרונות אני מכהן כחבר מועצה, יושב ראש החברה לפיתוח אשדוד, שאתה אחראית בין היתר על פרויקט הקאנטרי, פרויקט המרינה, המעגנה, גם כביש החיבור הצפוני לכביש 4, פארק ההייטק שלנו. הכרזתי על התמודדות לראשות העיר, התפטרתי מהקואליציה בגלל מחלוקות עם ראש העיר, וזהו, אני כאן עכשיו אצלכם. מגניב, אלכס, תפתח את השאלות, אנחנו הולכים לרוץ בעצם על סדרה של שאלות שהכנו מראש, אנחנו מנסים לחסות את כולם יחד עם המועמדים, אבל אז בואו נדבר על השאלה הראשונה שלנו בעצם, מה הניסיון הקודם שלך עם נושא ההייטק, או מישהו בצוות שלך שהיה מגיע עם ניסיון בתחום? הניסיון שיש לי בתחום ההייטק ברמה המוניציפלית זה קידום פארק ההייטק, או הייתי קורא לזה הפיקציה שנקראת פארק ההייטק באשדוד. באזור הדרומי אנחנו אחראים על הפיתוח שלו בחפה. 4 חודשים לפני הזמן גם סיימנו את עבודות הפיתוח, עברו כבר כמעט 4 שנים, בניין אחד עדיין אין של הייטק, זה רק מראה את הפיקציה של מה שקוראים לו פארק הייטק באשדוד, שבעצם זה שטחי אדמה בבעלות פרטית, אין שום יכולת מוניציפלית אמיתית לקדם פארק הייטק, אז אני לא קורא לזה, לא צריך לקרוא לזה, בוא נגיד ככה, פארק הייטק. זה עיקר הקשר שלי ברמה המוניציפלית. כחבר מועצה ניסיתי לקדם כמה אתרים באשדוד, להביא חברה בסגנון של WeWork, הייתי בקשר עם מישהי מירושלים שמאוד מוכרת בתחום הזה. זה לא הבשיל את עסקה, זה היה אמור להיות ברמה הפרטית, לא ברמה המוניציפלית, וזה בגדול. בצוות שלי עצמו, מבחינת היועצים שלי, שזה רובם אנשים לא רובם, כולם אנשים ללא שכר, חברים, יש כאן הרבה חברים שמתעסקים בהייטק, עובדים בהייטק, עושים מחוץ לעיר, סובלים את הקשיים שכולכם מן הסתם או רובכם סובלים, זה הקשר שלי עם עולם ההייטק. יש פה פטריוט שמתעקש להישאר ולבנות חברה באשדוד. יש היוצא מן הכלל. תגידי, אמרת פיקציה, אני אשמח שתרחיב על זה, כי אתמול נגיד ראינו אחרים, וזה קצת מעניין לשמוע את התזה שלך בנושא הזה, למה אתה קורא לזה פיקציה בפארק ההייטק, כי זה לא מה ששמענו אתמול, שמענו על זה דווקא בצד השני של זה, וזה באמת מעניין להבין איך אתה מנתח את זה, למה אתה קורא לזה פיקציה, אז אני אסביר. ובעצם מה בצד של הפארק ההייטק, כאילו, תכלס, כאילו, להוריד אותנו קצת לשטח,
מה נעשה שם? למה קוראים לזה בכלל פארק הייטק? אני לא יודע למה נתנו לו את השם פארק הייטק, זה בדיוק כמו שנתנו לקאנטרי את השם קאנטרי, ויש מחלוקת אם זה קאנטרי או לא קאנטרי מבחינת ההגדרות השטחים. פארק הייטק זה שם לדעתי היסטורי מתקופת סילקר, זה נקרא אזור פארק הייטק. הוא נמצא בבעלות פרטית, רובה הייתה של חברת KBI, היום הוא חתוך לעשרות פרוסות של בעלי בית פרטיים. ולכן אני קורא לו פיקציה, כי ברגע שאין לך שטח אדמה גדול, שאתה כרשות יכול לתכנן אותו מראש, להגיש אפילו ברמת הטבע, אבל להגיש גם את ההיתרים, להגיד אוקיי, אני רוצה שיהיה פה בניין כזה, פה בניין כזה, פה בניין כזה מראש, לדעת מי הבעלים, או לעשות תוכנית משל עצמך ולמכור את המגרשים כמכרז, פה זה בניין 10 קומות משרדים לצורכי הייטק וכדומה, אז בעצם אתה כבר מאבד את האחיזה שלך במקום בשביל לקרוא לו פארק הייטק. כל בעלים של מגרש או קבוצה של אנשים שהיא בעלים של מגרש יכולה לבנות מה שהיא רוצה, כמובן במסגרת הטבע, במסגרת ההיתרים שהתקבלו, אבל להגדיר את זה מראש כפארק הייטק, בואו ניקח לדוגמה את אשקלון, אשקלון זה בבעלות של רמי ועיריית אשקלון באיזושהי קונסטלציה, הם יכולים מראש להגדיר איך ייראה המקום הזה, ברחובות עשו את אותו דבר, ברעננה עשו את אותו דבר, לכן פה אנחנו לא יכולים לקרוא לזה פארק הייטק, זה יכול להיות אזור שמיועד לתחום ההייטק, לצערי אני רואה כבר עכשיו פרסומים, אחד מהם אפילו אחד מסגני ראש העיר מככב, שמוכרים שם כבר דירות. מוכרים דירות, יש שם ייזום של דירות ואומרים אתה קונה שטח אחוז במגרש כלשהו עם זכות לדירה ואולי אחרי זה יהיה משרד, זה כבר מדברים על זה, יש הרבה התפתחויות אחרות שליליות בעיניי שמורידות מזה את האיכות של פארק הייטק, ובסופו של יום כשאתה לא שולט על זה בעצמך ומכתיב את הטון, זה לא יכול להיקרא פארק הייטק. אם מתמזל מזלנו, יהיו שם הרבה בניינים שיכילו משרדי הייטק. תגידי, אבל כמו שאמרת, יש שם בעלויות פרטיות. כן. איך אתה בתור עירייה יכול לגרום לבן אדם להגיד, אוקיי, אני רוצה להתחבר לחזון שלך, אני מוכן לעבוד קשה כדי לא למכור את זה למרבה במחיר לאיזה משרד עורכי דין, אלא לחכות עוד קצת ולהפסיד כביכול כסף שעכשיו אני יכול להוציא אותו מהאדמה. אני יודע, הבנתי למה אתה מכוון, אני אגיד לך רק שני דברים. קודם כל, משרדי עורכי דין, אגב, יש הרבה פלטפורמות נלוות מכמוכם יודעים שנותנים שירותים להייטק, מבחינתי זה יכול להיות באותו מקרה. אני נתתי את זה סתם כדוגמה, שזה לא יהפוך להיות רק משרדים, אתה יודע, של נותני שירות שהם לא הייטק. בניין קיי. או בניין קיי, משרדי רפואה. בוא נגיד ככה, שלא יהיה שם לא רופאים ולא ביוטי ולא את כל הדברים כי זה לא אקוסיסטם שתומך. נכון, מסכים לך. תראה, אנחנו די צריכים לעצור את הכדור שלג הזה אחרי שהוא כבר התדרדר מאוד, אני לא יודע מה הסטטוס היום של העסקאות, אבל עשו עסקאות על גבי עסקאות על גבי עסקאות, הרבה חברות ייזום כאלה שמנסות למכור את זה בסוג של קבוצות רכישה פנימיות, דוידסון וכל מיני כאלה שאפשר לראות בפרסומים. מה שאני הייתי עושה בשביל לעצור את כדור השלג הזה, זה קודם כל לזמן את כל הבעלים, לעשות יחד איתם, אני יודע שיש איזושהי תוכנית שהייתה אמורה להכיל את זה, או להתחיל את זה, לרכז את כולם ביחד, ולבוא ולהגיד, תעצרו, אתם בעלים פרטיים, אבל אני עיריית אשדוד, אנחנו צריכים לעבוד בשיתוף פעולה, כולם ירוויחו מזה, ולעשות איזשהו מרכוז, גם בעלויות וגם תוכנית חלוקה, בשביל להוציא את זה לתוכנית משותפת, להגיד להם, תנו לי את זה, אפילו ברמת האופציה, כמו אופציה משפטית, תנו לי את זה 3 שנים, 5 שנים, אני אקדם תוכנית, אני אביא יזמים. אז זה לא קיים היום, זה מה שאתה אומר, זה לא קיים היום. אני לא ראיתי תוכנית רשמית חתומה שזה קיים. ברמה הרעיונית אנחנו דיברנו על זה, להגיד לכם מי עשה ומי קידם את זה, מי שהיה ממונה על זה, אם עשו או לא עשו, אני לא יודע להגיד את זה. אבל זה מה שאני הייתי וחושב שצריך לעשות את זה, אבל ברמה קצת יותר רצינית, מושקעת, עם תוכנית מסודרת, מבחינה מוניציפלית, להשקיע בזה את המשאבים הנדרשים, זו האופציה היחידה לפחות למקום הזה. במקביל צריך לתת פתרונות במקומות אחרים, יש לנו עוד הרבה שטחים באשדוד שיש בהם תוכניות לבנות בנייני משרדים, קח את בניין בזק הישן, יש תוכנית לבנות שם בניין משרדים מטורף בגובהו עם מלונות הייטק כמו שיש בתל אביב, 3-4 קומות של מלונות עסקים. בניין בזק הישן אתה מדבר על מה שנמצא בכניסה לאזור תעשייה? כן, קח את המבנה הזה. זה למנהרה, אבל זה תאמין.
פה, זה הכשרת היישוב, שזה למשל בניין שבזמנו, מה שבזק, אז מול הלוויתן הזה שהיה... מול הלוויתן שכן, על הלוויתן הזה, שם יפה, על הלוויתן הזה, אני בזמנו ניסיתי לקדם איזשהו רעיון, לנסות להביא עוד לפני שהייתי חבר מועצה, לראות איך אנחנו עם אליעזר מאשקלון, איך אנחנו מביאים לשם איזושהי חברת הייטק, עשיתי את זה ברמת הביזנס, כאילו לנסות, גם כמובן לא צלח. אבל אם אתה מסכם, לא צלח כי? לא צלח כי, תראה, הייתי בכובע אחר אז, אבל אשדוד לא אטרקטיבית בעיני... איך היא תהיה אטרקטיבית בעיניך? בשביל זה אני צריך להיות ראש עיר, ואם אני אהיה ראש עיר אנחנו נוכל להפוך אותה ליותר אטרקטיבית. איך? שאלה גדולה, רחבה ומצוינת. זה, בוא נגיד את זה ככה, אני מסתכל את זה, זה גם מה שכולם בתחום ההייטק אומרים, אגב, סוג של ביצה ותרנגולת. תמיד אתה שואל מה קדם למה. אני חושב שהיתרון של אשדוד, או היתרון שלנו בארץ בכלל היום, שיש לנו גם את הביצה וגם את התרנגולת. אני לא צריך לחשוב מי קדם למה, אלא לקחת את הביצה ולהגיד, אוקיי, אני אבנה מדגרות מעולות בשביל הביצים, ואני אקח את התרנגולות ואני אהפוך אותם, ואכניס אותם ללולים מתקדמים, ויש לי גם וגם. קודם כל תקציב. היום אנחנו בסביבה בין 4 ל-5, 6 מיליון שקלים לכל האגף הזה, שמכיל את ההייטק, זה נקרא אגף תעשייה, זה אגף פנימי במשרד ראש העיר, זה לא חונה, שפה מוניציפלית קוראים לזה חונה, זה לא חונה תחת אף חברה כלכלית. בזמנו אנחנו ניסינו לעשות איזשהו חיבור לחפה, כשהייתי יושב ראש. למה זה צריך שיהיה חיבור לחפה? זה מעניין. זה לא חייב חיבור לחפה, אתה יכול להקים, אני חושב, כמי שמכיר את חפה, הייתי שמח להכניס את זה לתוך חפה. יש פה עניינים של מי המנכ"ל, מי קובע, סמנכ"ל, כל מיני עניין של מדרוג. הבעיה באשדוד שזו בעיה פוליטית. לא כמו כולם, בערים אחרות יש חברות כלכליות אז מה המודל שלך? המודל שלך הוא חיפה ומה שצמח נאמר גם? המודל שלי הוא לאו דווקא חיפה ברמת החברה הכלכלית. המודל שלי הוא חברה כלכלית עצמאית שתתעסק אך ורק בזה, או להכניס את זה לתוך חפה כאגף תעשייה בתוך חברה כלכלית. ברגע שאתה עובד מול חברה כלכלית, אתה עובד מול חברה. זו אומנם חברה בבעלות העירייה, אבל עדיין זו חברה בעם, זו חברה לכל דבר ועניין, קל לעשות איתה עסקים, זה היתרון שלנו כחברה כלכלית, גם כחפה בפיתוח. אני עושה הכל יום לפני, שקל פחות, ומבחינת פרוצדורלית אני עושה פחות. אבל זה לכיוון מה שיש בתל אביב. זה מה שניסה את אמר שמוני לעתיד באשקלון. אני לא רוצה להגיד לך סתם, לא מכיר לעובי הקורה את כל החברות האחרות, אני רק מהניסיון שלי יודע שכל עסק שאתה רוצה לקדם אותו, כל תחום שאתה רוצה לקדם אותו, תכניס אותו לתוך חברה כלכלית. ברגע שאתה עושה אותו בתוך האגפים של העירייה, מאוד קשה לך להביא תקציבים, מאוד קשה לך להביא יזמים לעשות עסקים אמיתיים. אנשים לא רוצים להתעסק עם עיריות, זה בירוקרטיה, זה שחיתות, זה תחום אפור גדול מדי, וזה אנשים שבסופו של יום אין להם חזון. אתה לא מביא אנשים מקצועיים. חברה אני יכול למנות סמנכ"ל פיתוח, להביא איש עם קבלות בתחום ההייטק, ואני ממנה אותו אפילו בחוזה אישי לתקופה מסוימת, או כעובד חברה לכל דבר ועניין. בעירייה אני לא יכול לעשות את זה, סתם בדוגמה. ואז אני מביא אנשי מקצוע אמיתיים, ולא אנשים במינויים פוליטיים כאלה ואחרים, או איזה מישהו שיושב הרבה שנים באגף, ואני מסיט אותו. תקציבים, אני יכול להביא תקציבים הרבה יותר גדולים כחברה עצמאית, גם אם אני חברה שניזונה מהעירייה. חפה אגב זו חברה שמזינה את עצמה כלכלית, זאת אומרת היא מגיבה את ההכנסות שלה ואת ההוצאות שלה בעצמה, לא מקבלת שקל אחד מהעירייה, וכך עושים עסקים. אז מה אם רוצה באמת לפתח? מה המקור הכנסה של חפה? חפה מנכסים שהיא עושה, ומהתקורות שהיא עובדת, גם שירותים עבור העירייה, שירותים עבור המינהל, כאילו על חניות של מסעיות? לא, יש לנו גם חניון של מסעיות, אבל אנחנו לא מרוויחים מחניות. לא, אני אומרת אפילו. כן, אם עכשיו צריך לפתח את פארק ההייטק, אז העירייה מציעה לכם בעצם סוג של דרישת עבודה, ואז אתם מוצאים את זה לביצוע, זה הרעיון. ואנחנו אחראים על זה ומוצאים את זה למכרזים פרטיים, ואז בעצם יש לי כל האפשרות, גם כלכלית, מע"מ, כל הנושאים האלה שהעירייה לא נכנסת ללופ הזה. ועובדתית, בוא תראה, את כל מה שאנחנו עשינו ב5 שנים האחרונות, פרויקטים שלקחו להם שנים לקרות, וככה את מנהלת הגג, עם כל הכבוד לתפקוד, אפשר להתווכח על זה, אבל לתפקוד של מנהלת הגג, גם החיובי שלו גם, כחברה לפיתוח, אנחנו עושים את הדברים הרבה יותר טוב, הרבה יותר מהר, הרבה יותר מקצועי, כך צריך לעבוד.
אוקיי. אז עכשיו דיברנו על העניין הזה, התוכנית, מה הייתי עושה. אז קודם כל הייתי מוציא את העוקץ הפוליטי מזה, שזה כרגע היום, אגב, אני בזמנו הייתי בשיחות עם אגף התעשייה, ואמרתי להם בואו ננסה יחד איתם, זה היה גם רעיון של מישהו משם, להוביל את זה למקום הזה שזה ייכנס תחת חפה, אבל בסוף השם מהר מאוד הבנתי, אמרתי לו, תקשיב, זה עניין פוליטי נטו. אני מוכן לתת לזה את כל הקרדיט ולתת, כאילו להוריד את זה אפילו מהסמכות שלי כיושב ראש ברמה של התחייבות חוזית, שזה יהיה משהו עצמאי, כי נורא מפחדים, אתה יודע, שאתה תהיה בעל הסמכות ותזיז אנשים וכו'. לכו לראש העיר, תקבלו את האישור של ראש העיר לדבר הזה, זה יהיה מצוין, אבל ידעתי מראש שזה נועד לכישלון, כי עדיין אנחנו בחפה היינו סיעה אחרת מראש העיר, אין שום, לא, אני לא ראיתי סיבה שהוא ייתן אור ירוק לביצוע. אף אחד לא הלך, זה מה שאתה אומר? ממה שאני הבנתי הם הלכו, קיבלו שלילי. ממה שאני הבנתי הלכו בוא וקיבלו נתקדם שלילי. למשהו יותר. כן. שלך. שאלה, כן, חנוך, כאילו, ממה שאני עד עכשיו ראיתי, אני בטוח שחברים שלי אולי אפילו לא ראו, כי הם פחות מכירים, אבל אתה לא מדבר על זה, על התוכנית נגיד להייטק, אתה לא מציג את זה כלפי חוץ, שזה כאילו חשוב לך, נוגע בך. תראה, מה זה, אני חייב להגיד, גם אמרת את המשפט בהתחלה, איך אתה משרת כראש עיר, איך תשרת אותנו, את הקהילה, צריך להגיד את זה הפוך. אוקיי. איך הקהילה תשרת אותנו, או אותי כראש עיר, את העיר, בסופו של דבר זה לשרת את העיר, זה לא שאנחנו נותנים לכם את השירות, אלא אתם נותנים אותו לנו, הקהילה נותנת את השירות הזה לעיר. אני כן מדבר על זה, בחוגי בית אני מדבר על זה, בשיחות אישיות ודברים אני מדבר על זה, אולי בפרסומים שיש לי כאילו ברשתות, אני פחות נוגע בזה ארטקור כנושא שיחה, אנחנו נרים את הפלטפורמה שאתם עשיתם ומפה נקדם את העניין הזה. כל העולם מדבר על הייטק, בטח בארץ, זה הנושא הכי, מבחינה כלכלית זה העוגן הכי חשוב שיש היום בכלכלה הישראלית, אין שום סיבה שבאשדוד לא יהיה עוגן כלכלי של הייטק, יש לנו את הנמל, יש לנו את אלטה, יש לנו את בית החולים, כרגע צריך להשקיע את המאמצים בתחום ההייטק, צריך גם להבין שעם כל הכבוד לכל הרעיונות, כולם מדברים על זה, נביא הייטק, נביא הייטק, נביא הייטק, לפני 5 שנים גם היו מועמדים כאלה ואחרים שהלכו ונפגשו עם חברות וכאילו עשו רושם שהם מביאים. זה לא פשוט להביא הייטק, לא פשוט מי כמוכם יודעים, אתם קבוצה ענקית, כאילו אם תשאל אותי איך אתה תעשה את זה, אני בעצמי לא יודע לעשות את כל הדברים לבד, אבל מבחינתי כל המתחם הזה, 3,000 מי שאמרת, אם אני זוכר נכון בקבוצת וואטסאפ, אלה היועצים הכי טובים שיש בשביל הדבר הזה, כל אחד שם נקודה, סיכה אחת קטנה בחברה שהוא נמצא, אחד מדבר על השני, זה כבר הופך להיות איזושהי קהילה, בסופו של יום, ופה אני חוזר לנקודה שנתקעתי ולא המשכתי בה, זה הביצה והתרנגולת, המדגרה והלול. האופן ואלי שאמור להיפתח בחודשים הקרובים, אני חושב שזה הזרע הראשון שנשתל באשדוד, צריך לפתח אותו יותר, להשקיע בזה הרבה יותר כסף עירוני, אבל חייב להבין שזה בסופו של יום איזשהו מעגל עם מוגנים. אתה לא יכול להביא את ההייטק אם אתה מתעלם לצורך העניין מהחינוך, אם אתה מתעלם מהתיירות, אם אתה מתעלם מהבילויים, אם אתה מתעלם מהדיור. אני לא רוצה שגם אשדוד תהפוך למצב שבאים לעבוד באשדוד אנשים מחוץ לעיר ועוזבים אותה, אלא לתת מענה קודם כל שתושבי אשדוד יוכלו למצוא את העבודה שלהם פה. וגם בשביל להביא הייטק לאשדוד צריך לתת מענה מהתחבורה. אז איפה התחבורה הכי קלה להגיע לאשדוד, ואז אתה נכנס לפארק ההייטק, כי... פתחת את נושא החינוך ואני אתן לויקי לפתוח את זה. אז רגע, ברשותך שנייה אחת, רגע, אני רוצה לחזור לעניין הזה. אז מבחינתי, התחום הזה של ההייטק צריך להיות גם, אני חושב שזה די צ'אנס אחרון ב5 שנים הקרובות. בכל מקרה זה תהליך שלא יקרה תוך שנה, שנתיים, 3, זה תוכנית ארוכת טווח, זה עניין של 5-10 שנים, לראות את הצמיחה הראשונה של הדבר הזה. אני חושב שצריך להשקיע בזה, קודם כל משאבים הרבה יותר גדולים, 6 מיליון שקל לכל האגף, כולל הסחירויות והתקורה והכל, זו בדיחה. מה לדעתך תקציב נורמלי ונאות לתחום? בסדר גודל של עיריית אשדוד, ומבחינת החזון, שזה 5 שנים האלה מאוד קריטיות בשביל לשתול את כל הזרעים, אני חושב שצריך לפחות לרבע את זה, אני מדבר על סדר גודל של 20 מיליון שקלים, לתוכנית לתוכנית רב שנתית, אבל אני הייתי הולך ל20 מיליון שקלים, כאילו עוד הפעם, צריך לראות איך זה מסתדר עם תקציב, אבל אני הייתי הולך לתת בוסט מאוד גדול, 20 מיליון שקלים בשנה, שנתיים הראשונות לכל שנה.
בכל שנה. אבל הטענה היא שאין בעיה של כסף באשדוד, היא עירייה מאוד עשירה. זה נכון שעיריית אשדוד עירייה מאוד עשירה, זה נכון שלכאורה אין בעיה של כסף, אבל יש בעיה של כסף. בסופו של יום יש עוגה. אני רוצה לקדם את החינוך, אני צריך לשנות את העוגה, אני רוצה לקדם את ההייטק, אני צריך לשנות את העוגה. אם אתה מתחיל לחלק את העוגה, בסוף מישהו יישאר בלי חלק ממנה ואתה לא יכול לעשות את זה. בגלל זה אני גם נוקט בשיטה אחרת מכל המועמדים. אני לא יכול להגיד להכל אני אשנה את התקציב, כי בסופו של יום אתה תישאר או עם גירעון, אתה תהפוך את העיר הזאת למה שאתה לא רוצה לעשות, או שאתה תהיה כאילו, אתה תשתולל מבחינה תקציבית ואתה לא תעשה שום דבר מסודר כלכלית ומתוכנן. צריך לעשות את זה עם חשיבה מאוד גדולה, משהו יבוא על מחיר משהו. צריך להחליט בסופו של יום מה העדיפות שלך. אני חושב שהתחום של ההייטק, התחום של החינוך, התחום של התחבורה, זה עיקר שלושת אבל התחבורה השקיעו אינסוף כסף. איפה אתה מרגיש שיש פערים עדיין בנושא של תחבורה? בתחבורה אתה לא אמור להשקיע כל כך הרבה כסף. הכסף שהושקע אגב בתחבורה זה לאו דווקא כסף עירוני, כסף שהגיע מהממשלה. אבל אני אומרת, יש פה השקעה בתחבורה, זה כבר לא אישו על השולחן, זה כבר עשור משקיעים בתחבורה. כן, נכון. בגלל זה אתה יכול לעשות שם איזשהו שינוי, אבל תקציבית אתה צריך להשקיע בתחבורה ברמה הזאת. בעיניים שלי כולם מדברים על אוטובוסים, ריווי, אני רוצה לחשוב כבר שני צעדים קדימה, לחבר אותנו בדרך כזו או אחרת לרכבת הקלה. כאילו, העתיד שלנו יהיה בסופו של יום ברכבת הקלה. איך נחבר? זה יצא מחוץ לתוכנית... לא, כרגע יש עכשיו את המחלוקת לגבי חוק המטרו, כן ייכנס, לא ייכנס. בשביל זה אתה צריך לעבוד. צריך לעבוד. להתחיל להילחם במשרדי הממשלה ולבוא ולהגיד, אשדוד צריכה להיות חלק מהתוכנית הרחבה. מי זה אתה כראש עיר? ודאי אני כראש עיר, ואני כראש עיר לא ילחם על העיר, אף אחד לא יעשה לי טובה. זה בפריוריטי שלך, הנושא הזה של התחבורה? זה חייב להיות חלק מה5-6 דברים הכי חשובים שיש, כי אנחנו נמצא את עצמנו עוד 20 שנה עם כל התחבורה הציבורית. אם לא תהיה תחבורה ציבורית טובה באשדוד, עם תוכנית ארוכת טווח, אנחנו ניתקע עוד 5, עוד 10, עוד 15 שנה, אנחנו ניתקע ונגיד, אוקיי, למה לא עשינו את זה לפני כן? בדיוק כמו שהיום אנחנו מבינים למה לא עשינו את זה לפני כן. תחשבו שהיו מתכננים את התחבורה כמו שצריך, הפקקים באשדוד עם כל העומסים היו הרבה יותר נכונים. גם פארק ההייטק, כשיבנו שם הבניינים זאת תהיה קטסטרופה מהלכת. כבר היום בשביל להגיע, לא רק בהמון תושבים, גם, אבל להגיע היום לביג זה סיוט. זה פקקים, בטח למי שמגיע מחוץ לעיר. גם אם אתה רוצה להשתמש ברכבת, אין לך דרך אמיתית להשתמש ברכבת כמו שצריך, אז אתה מגיע עם רכב לרכבת, אבל אתה לא יכול לקחת תחבורה ציבורית, לצאת מהבית, תגיד, אני בלי רכב. אני בתחבורה ציבורית, תנסה לעשות פעם את הניסיון הזה, להגיע בתחבורה ציבורית ממקום למקום בעיר אשדוד, בלתי אפשרי, לא מוניות. אבל זה לא משהו ששאטלים למשל ממרכזי ערים או ממטרופולינים כאלה של נקודות בעיר? מרכז הייטק בנוי ולא יודע מה, אלפי עובדים שעובדים שם, 2,000-3,000 עובדים שעובדים שם, אז אתה אומר, אוקיי, יש לי בעיית תחבורה, אני פותר אותה, אני שם מוקדים של אוטובוסים שאטלים כמו בהרצליה, כמו ברעננה. גם שאטלים בסופו של יום עומדים בפקקים. הפקקים זה חלק בלתי נפרד מהמציאות של המדינות המערביות, בטח של אשדוד. הבעיה באשדוד בעיניי זה שפתרונות באים כמו שאתה אומר, אוקיי, כשתגיע לזה, אני יודע שאתה לא כזה, אבל כשתגיע לזה אני אפתור את זה, וזה בדיוק הבעיה שיש. העיר שהייתה הכי מתוכננת, עיר חדשה, אנחנו מגיעים למצב היום שבאזור הביג לצורך העניין, מנסים לחפש פתרון תחבורתי היום. איקאה אמור להיות שם, הביג, משרדי הקורפור הענק הזה, אני חושב שיש שם עוד, לא יודע, 3,000, 4,000 עובדים שיגיעו, אולי יותר. איך אתה עושה את זה? אז מנסים היום מתחת לגשר למצוא איזשהו כביש קטן שיהיה סיבוב, ויש היום שטח, היום נוסעים, מי שמכיר יש שטח עפר שנוסעים משם. זה אבסורד, תתכנן מראש את כל הפתרונות האלה. לא כולם מהנדסי בניין. גם אני לא מהנדס בניין, אני לא מהנדס תחבורה, אני מוצא את עצמי יושב בישיבות עם כל המהנדסים ואני לא פוסל, אני אוהב לעבוד בשיתוף פעולה, אני אוהב לקבל את העצות, בסופו של יום צריך לקבל את ההחלטה. אתה לא מבין בהכל, אתה לא יכול להבין בהכל, לכן אני חושב שצריך להשקיע בעניין של התחבורה כמו בחינוך, תקציבית אתה צריך להשקיע בזה הרבה פחות כסף אמיתי. צריך להשקיע בזה ברמה התכנונית וברמת הלחצים על משרדי הממשלה, כן להכניס אותנו לאיזושהי תוכנית כזו, כי זה העתיד, אין לנו ברירה אחרת, ואתה גם לא תוכל להביא הייטק לאשדוד. ואתה מרגיש שזה לא נעשה היום. לא רק שזה לא נעשה, זה לא נעשה ברמת הצמתים, זה לא נעשה ברמת השינוי רמזורים. עשו עבודות בכביש שנה, אני ביקשתי לבטל את הרמזור ישר ולהפוך את שני הנתיבים לפנייה שמאלה, הדבר הכי פשוט שיש.
משכו אותי. כי מה? בטענה שמה? היה כביש, אני לא זוכר. לא, אני מבינה, אבל מה הטענה שאפשר למה משכו אותך? כי ככה זה עובד פה. יש בן אדם אחד באגף, הוא תקוע עם כל הפרויקטים שיש באשדוד. מה זה אגף תנועה? מה זה אגף? לא. נקרא אגף תשתיות תחבורה, זה לא אגף, כאילו זה חלק מתוך אגף תשתיות, אבל כאילו באגף תשתיות תחבורה. בשביל לקבל אישור, הדבר כזה אתה חייב לקבל אישור משרד התחבורה ומשטרת ישראל. שזה גם לא יכול לחלום על איזה משהו אני רוצה להזיז. הבירוקרטיה במדינה שלנו זה מחלה רעה לגמרי. אבל עדיין, אתה חי במדינה כזאת, תדאג שיהיו לך אנשים שיעשו את העבודה הזאת. אתה לא יכול להגיד לו, כי יש לי פה בן אדם אחד שהוא גם לקראת פנסיה, והוא כבר רעב ומאוס כבר, כל העבודה מאוסה עליו, והוא גם בעומס יתר. זה נראה ככה, תסתכל על הבמפרים בעיר. יש במפרים באשדוד אבל עדיין יישאר בן אדם אחד כנראה באגף. לא, אם אני אשנה, אני מדבר בטח על חלוקת תקציב. יש הרבה שומן בתוך כוח אדם בעיריית אשדוד. אגב, אני בחפה, קיצצתי את כוח האדם ואת ההוצאות שלנו בסכומי עתק. אני מדבר איתך על יותר מ-700,000 שקל. איך עשית את העברה הזאת? מה עשית? קודם כל פיתרנו את כל התחלואות שיש, היועצים המשפטיים שחלקם היו משרדים חיצוניים מיותרים, וכל מיני עובדי פנים, שזו הייתה עבודה מיותרת לחלוטין, כל מיני אנשים שהיו בעבר מקושרים ונשארו בתפקידים שלהם. קיצצנו אותם, עשינו עברה בהיבט הזה, עשינו עברה בהוצאות. מי זה עשינו? אני והמנכ"ל. ברמת הכיבוד, כאילו, אני הגעתי לישיבת דירקטוריון ראשונה, היה כיבוד בכמה אלפי שקלים על השולחן מאיזושהי מסעדה, שזה טוב שאנחנו תורמים לכלכלה העירונית, אבל אף אחד לא מגיע לישיבת דירקטוריון בשביל לאכול סנדוויצ'ים יוקרתיים מאיזושהי מסעדה בסכומים של אלפי שקלים. דבר כזה, זה מתבטא לאורך השנה, 5 שנים, תראה איזה רווח כלכלי עשית את זה. אני חושבת שהנושאים שאנחנו יותר ממוקדים בהם זה באמת חינוך, כי נגענו בהם, כי התשתית... אבל לפני, כי זה... רגע, אני רוצה להתעכב על עוד איזשהו משהו בהקשר שלך, בקונטקסט שלך, אמרת משהו שלי זה קצת ירד לי באוזן. ואני אמרתי, אני לא רוצה לעצור אותך באמצע. אמרת שאתם קהילת ההייטק, אתם צריכים לתת שירות לאשדוד. אני אומר הפוך. לא אמרתי את זה. אז אולי בוא עכשיו תחדד את הפואנטה הזאת בכוונה, כי אני חושב שזה יכול להישמע הפוך. אז אני רגע אחדד את הנקודה. באחד המשפטים נאמר, אני רואה שהקהילה צריכה לתת את השירות לאשדוד, ולא אשדוד צריכה לתת את השירות לקהילה, אבל רגע, מצד שני, אני גם עכשיו גם ירים לך, מצד שני, אתה גם אמרת, אני צריך שלאנשים שבאים לעבוד בהייטק, יש להם תחבורה ויש להם חינוך, אתה גם נגעת בזה, אז כאילו יש פה סוג של, פה הזדמנות פה לחדד את הנקודה הזאת. אם זה הובן לא נכון, או נאמר על ידי לא נכון, אז אני אחדד את זה, ממש לא. אני התכוונתי למשפט הראשון שאתה אמרת, שזה ישתמע כאילו שאתם עושים לנו טובה. זה הפוך. אשדוד צריכה לעשות לכם את השירות בשביל שאתם תישארו פה, גם אם אתם עובדים בחוץ, תישארו לחיות פה. אני רוצה שהילדים שלכם יתחנכו פה, כי מבחינתי אנשים שעובדים בחברות האלה זה אנשים ברמה מסוימת, גם סוציו-אקונומית, אבל גם מבחינת דברים אחרים, שאיפה למצוינות, חינוך, ספורט וכדומה, זה אנשים שאני כן רוצה אותם בתוך הקהילה בעיר. והכוונה שלי זה שהעיר עצמה, אני כראש עיר וכל המערך צריך לבוא ולהתפרס בפני הקהילה הזאת ולבוא ולהגיד, אוקיי, איך מתקדמים, איך עובדים ביחד, איך עושים את השיתופי פעולה. בסופו של יום כל הדברים הכי טובים קורים מהרעיונות הקטנים האלה ברחוב, מהסקנה שיושבת ואומרת, למה שם אין דבר כזה? זה יכול להיות רעיון, אני מאוד אוהב להקשיב לאנשים, אגב ברובם זה תמיד האנשים הכאילו פשוטים, כי זה אנשים שבעצם חיים את היום-יום, שחיים את הדברים האחרים, מכירים את כל הבעיות. נכון, שאתה לא מכיר אותם ולא רואה אותם. ובהיבט הזה אני חייב לחזור גם לעניין של החינוך. אני רוצה לתת לכל תושב, בטח לקהילה של הייטק, שבסופו של יום מבחינה כלכלית היא מאוד חשובה לעיר, לתת להם את כל המארג, את כל העוגנים שירצו להישאר בעיר. הוא יודע שיש לו פה, גם אם הוא עובד מחוץ לעיר, אני לא יכול להביא, הרי לא נביא את כל חברות ההייטק, זה ברור לנו, ולא נביא את כל הסוגים לאשדוד, ואנשים ימשיכו לעבוד מחוץ לעיר. אדם יוכל לשלם מחיר, נגיד, אוקיי, אני חי ברמת חיים פחות טובה, כי יש לי שעתיים וחצי נסיעה כל יום, אבל אשדוד נותנת לי חינוך טוב, תרבות מצוינת או טובה מאוד, יש תיירות, יש כלכלה טובה, דיור,
אני רוצה להישאר לגור באשדוד, אני רוצה לעבור לגור באשדוד. וזה מה שדיברתי איתך, התכוונתי לכל העוגנים, ואני רוצה לתת איזשהו מערה כזה שאשדוד תהפוך להיות אטרקטיבית לכל התחומים. היא תהיה מספיק אטרקטיבית, אנחנו נוכל להשאיר פה אנשים שבסופו של יום יהיו או בתוך הביצה או התרנגולות האלה, שקדמו גם את ההייטק. תשקיע כסף, תן לזה לפחות צ'אנס. תשקיע כסף בכל הילדים האלה שיש להם מחשבה ולא יודעים איך לעשות את זה. תוכנית הכבישים כאילו. עושה את זה, כמו, זה לדעתי מה שעושה גם להבנתי Open Valley. תשאיר אותם פה, תן להם את המקום הזה, שבו, תתפתחו, תשבו עם מישהו שייתן לכם איזושהי עצה בסייבר, עצה בכלכלה, עצה כעורך דין וכו' וכו' וכו'. לפתח מתוך 200-300 ילדים, יהיה איזשהו רעיון אחד שאולי יקים איזושהי חברה קטנה, איזשהו עסק קטן. צריך לתת גם פתרון לחברות הגדולות יותר, זה כבר סכומים הרבה יותר גדולים. צריך לחשוב על האקדמיה, בסופו של דבר אתה משאיר אותם, על הבתי ספר, איך אתה מזין את כל הרעיונות והמתחמים האלה, לעשות חיבור בין כולם. בסופו של דבר זה צריך להיות תוכנית מאוד מאוד גדולה, שמתפרסת על כל התחומים והנושאים האלה, אבל עם כל הכבוד, להבין שבסופו של דבר יש גם אנשים כמוני, שההייטק פחות מדבר אליהם, שמחפשים להתפתח בתחום האומנות, בתחום המשפט, בתחום המשחק, הספורט, whatever. בגלל זה אני אומר, החלוקה התקציבית צריכה להיות מאוד מאוד חכמה, ולדעת על מה אתה הולך לשלם את המחיר, כי יש דברים שיצטרכו לקבל הפחתה. תוריד לי כוח אדם, תעשי ייעול בתחום הזה, אני חושב שאנחנו מפנים לעצמנו כמה מאות מיליונים בשנה. אז מה הפערים בחינוך היום, שאתה רואה אותם לנגד עיניך? עזוב חינוך, יש לנו ילדים פה לכולנו כנראה? כן, יש לי שני ילדים בתיכונים. אני רואה את החינוך העירוני קודם כל אחר לגמרי. צריך לעשות גם הפרדה. יש את מה שמזין אותך ממשרד החינוך שאתה לא יכול להתווכח ולשנות. עדיין לראש עיר יש הרבה יכולת להזין את התושבים שלו בתחומים אחרים. בואו תפתח להם אפשרויות שונות. בית ספר, כולם מדברים על זה לאחרונה, כי ראש העיר אמר, אני לא מאמין בזה ולכן אין את זה. בית ספר, אנתרופוסופי, דמוקרטי, לא משנה, תן לאנשים אופציה אחרת. אני נפגשתי השבוע עם מישהי שהילדה של אחרת, שני בתי ספר, עברה לחינוך ביתי. אז צריך לתת להם אפשרויות אחרות, גם מבחינה חברתית, זה עולם אחר. אתה נמצא בבית ספר מסוים, בתחומים מסוימים, יש ילדים מסוימים, ואני רוצה להיות בחברה של ילדים שאוהבים נורא אומנות, משחק, כדורגל וכדומה. צריך בתי ספר... אבל לעודד אלטרנטיבה? בוודאי, לעודד אלטרנטיבה, לא להשאיר את הילדים. אני שונא אישית, מתאב אפילו, סרגלים. סרגלים, אל תמדוד אותי בסרגל של ציונים שמישהו קבע לפי איזשהו מדד כלשהו, ואני צריך להתאים את עצמי למדד. לא כולם יכולים להיות עם ציונים טובים, ואם אני עם ציונים לא מספיק טובים, אני לא רוצה להרגיש שאני פחות טוב מאחרים. אני אישית הייתי נורא גרוע במתמטיקה. אני תיאבתי את עצמי, כאילו הייתי עם תחושת נחיתות, כי המספרים אף פעם לא התחברו לי. השלוש יחידות היה בשבילי עולם במלואו רק לעבור את המבחן, ולא הייתה לי איזושהי יד תומכת במערכת החינוכית שאומרת לי, זה בסדר, אתה מצוין באזרחות, אתה מצוין בהיסטוריה, אתה נורא אוהב אומנות, כך תתפתח עם זה. לא, פשוט לא מספיק טוב, ואנחנו כאילו אתה נעלם שם איפושהי בכיתה, אנחנו מסתכלים על סתם דוגמה, על דביר שהוא ממש טוב במתמטיקה ובאנגלית או לא יודע מה. אני רוצה לתת את האפשרויות לכולם. שהבית ספר יהיה משהו שמכיל את השונה, מכיל את האחר, גם חברתית וגם לימודית. זה בסדר, לא להיות התלמיד הכי מצטיין ברמת הלימודים במספרים, אנחנו ניתן לך תחומים אחרים להתפתח איתם. אני רוצה שיצאו ילדים, אני אוהב מאוד את המשפט של השיר של טונה ורביד, זוכר מי מהם נעשה, אבל כאילו שיצאתי מהבית ספר עם ידיים, עם רגליים יחפות. קח כלים, יש כלים לחיים, כלים לנהל עסק, כלים לפתוח עסק, כלים לכלכלה, כלים לחברתיות. איך לא עושים? כסף. כסף לאיפה? כסף למערכת החינוך, לבוא ולהגיד, אני שם את זה במרכז. לאגף החינוך הכוונה, כי אני מנסה להבין, איך זה עובד בפועל? אתה את העוגה התקציבית הזאת מוסיף עוד כסף לאגף החינוך ואומר אוקיי, עכשיו אני משלם עוד כסף למורים, עוד כסף לבני נוער, למדריכים. למה בתוך העוגה גם אין מספיק כסף באגף החינוך? לא בשביל זה. או אנשים מוכשרים שיודעים לעשות את זה? אנשים מוכשרים יש באגף החינוך, זאת אומרת מבחינת המורים, התלמידים, סטודנטים וכדומה, יש מלא אנשים מוכשרים. ואם אין מספיק אתה תביא עוד מבחוץ, אנשים שנמצאים גם באזור, אבל... היום זה לא בסדר העדיפות?
להערכתי זה לא בסדר עדיפות. אני אומר מהילדים שלי עוברים בבית ספר, כאילו הם לא מקבלים ביטוי בתחומים אחרים, הכל מאוד אפור, הבית ספר עצמו גם כמבנה הוא מאוד לא מזמין, הוא מאוד לא מכיל, זה משהו שהוא לא נעים להיות בו, עושים מדי פעם שיפוץ, אבל ברמה שאתה מגיע והמזגנים והתאורה והכל ישן, משהו שאני רוצה לסיים, להפיל את העט ולברוח משם. זה לא מכיל, תהפוך את הבתי ספר לקהילה, יש שעות מתוד, החינוך הלא פורמלי מה שנקרא, תהפוך אותו לחינוך אמיתי, הבית ספר יכול להוות בית נוסף, יש מגרשי משחקים, אף אחד לא עושה איתם כלום, אמיתי, למה שזה פתוח, תהפוך אותם לאיזושהי קהילה מסוימת, גם אחרי הלימודים, אתה יכול לעשות דברים נפלאים, ולפי התושבים, קחו את הכדורגל הזה של... ואיפה זה ישכב? זה ישכב באגף החינוך ברמה התקציבית? חייב לשבת באגף החינוך, זה יכול להיות בשילוב עם החברה למתנסים, לא, זה לא תשתיות, זה לא תשתיות. זה תשתיות ציבוריות. את מדברת על המבנים? אתה אומר, מגרשי משחקים ליד בתי ספר, למי הם שייכים? יש, באשדוד זה מתחלק, חלק שייכים לאגף הספורט, חלק שייכים לאגף החינוך, שזה גם בדיחה, כי חלק אתה רוצה לתקן, זה לא שלי, זה של אגף החינוך, הוא אומר, תשמע, אין לי כסף, אני צריך מזגן בבית ספר, אני לא יכול להשקיע במגרש כדורגל, אתה חוזר לשם, תעבירו את הכסף, בדיחה מהלכת, הסיפור הזה צריך להיות ממורכז באגף אחד שמכיר את זה, וזה ברמת התחזוקה. אני מדבר על כוח אדם, אני בזמנו רציתי להכניס, אני אוהב לגלוש, להחליק על סקייטבורד, בסקייט פארק, מקום מדהים, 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 יש שם מפלט למאות ילדים, גג, צל, לא גג מקורה, כאילו לעשות צלונים, כאילו כבר הכנתי תוכנית והכל סדר גודל של 1,000,000 שקל, 5 שנים שקל לא ראיתי מזה, תוכנית לא שמה. על ידי מי? אגף תחזוקה? זה היה מחלקת אגף חברה לתיירות, ודרך החברה לתיירות לאגף הספורט. זה נכון שהחלוקה הזאת צריכה להתקיים בכל מבנה ארגוני של העירייה? הכוונה, אפשר לעשות לזה שינוי? בוודאי שאפשר לעשות. מה השינוי? כל שינוי שאתה רוצה לעשות והוא חוקי, אתה יכול לעשות אותו. מה השינוי? להצמיד את זה לגוף אחד? נכון, להצמיד לגוף אחד, ולהגיד אוקיי, הגוף הזה אני מתקצב אותו ב-X, ב-Y, ב-Z, והוא יהיה אחראי על המנהלת הזאת או על התחום הזה, לא צריך לפזר את זה. ברגע שזה מתפזר, מגרש אחד אתה צריך לנחש מי אחראי עליו, אם אני הולך למגרש ספורט ומתקשר למנהלת ואומר לה, אני מגיע בערב למגרש ספורט הזה, חושך, יש חוגים שם, אני צריך ללכת לבית ספר רעים, אני צריך ללכת דרך מגרש ספורט חשוך לגמרי, בשביל האולם ספורט, שהילדים עושים שם חוג טקוונדו. מתקשר, מי אחראי על הספורט? זה אגף הספורט, לא, אגף הספורט אומר לי לא, זה מחלקת חשמל, הולך למחלקת חשמל, לא, זה שייך לחינוך, הולך לחינוך, אומר לי לא, זה בכלל של הבית ספר עצמה, זה השערה צריך, אני מגיע למנהלת, היא אומרת, תשמע, אני חדשה, לא אגיד בדיוק מה היא אמרה, לא משנה, אבל תתקשר לשערה, שידע איפה הכפתור להפעיל את זה. נראה לכם שזה ככה צריך לעבוד, אני נורא כעסתי גם עליה ועל כל המערכת שם, אני נלחמתי מאוד קשה. איך זה עזר? העוד על זה. לקח כאילו שבועיים ומשהו והעוד על זה. אבל כל המערך הזה, היום בתאורה, יש תאורה כמעט בכל המגרשים, שזה אחרי הרבה ויכוחים, הרבה מלחמה, גם מלחמה חיצונית, לידור כדורגל, לידור המלך הזה, הקבוצה הזאת היא עשתה הרבה עבודה בעניין הזה, והשפיעה על זה, גלישת הגלים, התאורה שם היו עמודים ישנים, לקח כמעט שנה להחליף אותם, בוא תראה את המלחמה שלי, יש אנשים, אני לא רוצה להגיע לזה, אבל יש אנשים שצריך לנער אותם לגמרי במערכת. לגמרי. זה ידוע, זה לא, אנשים מקצועיים, צריך לנער שם המערכת. אני, בחזון שלי שאלו אותי מישהו מה הדבר הראשון שתעשה כראשי, ואמרתי, כאילו, אני מוציא מייל לכל העובדים, דבר ראשון אמרנו, נקחו בחשבון, התושב תמיד צודק. גם אם הוא טועה, הוא צודק. תן שירות. אני כחבר מועצה נתקל בהרבה דברים, שאם אני כחבר מועצה, יושב ראש חברה לפיתוח אשדוד, בן אדם שבלי כסף, כן, בהתנדבות, תורם מהזמן שלי שעות על גבי שעות למען העיר הזאת, מתקשר לאנשים, פונה אליהם, צריך לטפל באלף ובית וגימל, ואני רודף אחריהם, אני רודף אחריך, אתה עובד עירייה, אני רודף אחריך, הודעות, טלפונים, תחזור אליי, תתייחס אליי, בשביל לתת שירות לתושב, אז מה התושב מרגיש? מה התושב מרגיש? אם אני לא מקבל את המענה, זה אנשים שאני מכיר אותם אפילו אישית חלקם, רודף אחריהם. איזה מין דבר זה? הלכתי לעשות סיור למשל בסדרות, בוא תראה איזה רמת שירות הם מקבלים, אתה עושה פנייה למוקד 106, אתה מקבל מענה מיידי, מה קרה, דוחות מעקב, איך זה טופל, באיזה סטטוס אתה נמצא, תודה שפנית אלינו, בן אדם בא, אומר אוקיי וואלה, אמרתי על הפח הזה, קיבלתי את כל הפירוט, זה לא שאין דברים כאלה גם באשדוד, אבל זה לא משהו עקבי.
אז אותו דבר ברמה הזאת, קודם כל שירות לתושב, אבל פה אנחנו כבר סוטים לעניין של פוליטיקה ופחות לתחום של כן, אנחנו קצת רצינו, אז אפשר להשאיר את זה עוד בהיבט של הסמארט סיטי ויש לזה שירות לתושב. לא יודעת מה יש לך לומר בנושא או בכלל, אבל איך היית מקדם את אשדוד להיות באמת עם שירות יותר טוב לאזרח, מהמקום של סמארט סיטי? סמארט סיטי הפך להיות משהו מאוד אטרקטיבי עכשיו, יש לנו כל שנה פסטיבל גדול בברצלונה בתחום הזה, ויש המון דברים, בכלל אנחנו כולנו, המציאות שלנו חיה עכשיו זה הכל על דיגיטציה בינה מלאכותית, וכל העולם עובר לתחום הזה. יש המון דברים. אנחנו פעם בזמנו התחלנו תהליך עם החברה שהנשיא או היושב ראש שלה לחשמל את הכבישים. זאת אומרת שהנסיעה בכביש תטעין את המכוניות החשמליות. זה תהליך מורכב. צריך בשביל זה הרבה כסף. יש הרבה דברים שהם עדיין בחיתולים, והעיר צריכה להפוך להיות בעיניים שלי כמודל לזה. יש שני דברים שאני אתן לך שאני ניסיתי לקדם אותם וקיבלתי ברקס. אחד מהם זה היה ממש בהתחלה, התחום של צואת כלבים. זה משהו שאני מאוד כועס עליו ומתמרמר ממנו. באשדוד זה די נעלם איפשהו בשטח. אכיפה מאוד קשה לבצע. בואו ניקח את זה בחשבון, מאוד קשה לבצע. יש פה מענה לזה בבינה מלאכותית, שרואים במצלמות, באים רואים... לא, אפשר לעשות מעקב, וממש יודעים לזהות שכלב עושה צרכים ולא מנקים אחריו. יש לזה ישר תיאור. אז אתה רואה, את זה אני לא הכרתי. מה שאני כן חיפשתי, פתרון, אז יש לעשות, להציג... לא פנית לקהילת ההייטק. כן פניתי דווקא למישהו מתחום ההייטק, בגלל זה הגעתי... לא בתחום, לשקיפות יש המון נכון. זה אחד to many, one to many, עובד תמיד הרבה יותר, בצורה לא פורמלית. אני מסכים איתך לחלוטין, אני מאוד דוגל בזה. אם תסתכלו על הפרופיל שלי בפייסבוק, אני מאוד אוהב גם לשתף את זה בשקיפות, כאילו לא אני החלטתי, אנחנו עושים, וניסיתי לשתף הרבה את התושבים, בהרבה תוכניות, לעשות צוותי חשיבה והכל, כמעט ולא קיבלתי מענה. התחום היחיד שקיבלתי בו איזשהו מענה, זה בתחום של הילדים האלרגניים, הקמתי איזושהי ועדה, משנה שראש העיר מסמס לי אותה וריסק אותה, אבל... ועדה לתחום כאילו מדיניות עירונית בתחום של ילדים אלרגניים, ופה היה מענה של הורים, אבל הרבה דברים אחרים שעשיתי, או שהייתי מגיע לישיבות ואף אחד לא הצטרף ולא הגיע, או שלא היה מענה. כאילו לא בלוק, לא מעניין אותם בכלל. אבל בתחום של צואת כלבים הגעתי לאיזושהי חברה מקצרים, שדוגמת DNA של הצואה, ואז יש צואה, אתה פשוט לוקח את זה כדגימה, עושה את הבדיקת DNA ושולח אוטומטית דוח לבעלים של הכלב. ישבנו על התוכניות, השקעתי בזה המון שעות. הבאתי את זה לגזבר ולמנכ"ל העירייה, גם הראינו איך בסופו של יום זה כסף שחוזר חזרה, כי מהכנסות האלה אתה מחזיר את זה חזרה. זרקו אותי, אז קצת התחלתי להבין, זה היה ממש בהתחלה, התחלתי להבין, אוקיי, שבסופו של יום העניין הכספי הוא מאוד מאוד קריטי. ראש עיר בסופו של יום וגזבר מסתכלים על התהליך, הוא אומר, תשמע, איפה שאני יכול לחסוך שקל, אני אלחם על לחסוך את השקל הזה. לפעמים זה מגיע למצב שאני אשקיע 2 שקלים בזה שאני חוסך שקל, זאת אומרת, מבחינת בזבוז שעות עבודה ואנשים שמגיעים לישיבות וכו', ובסוף אתה אומר, לא. כסף. בסופו של יום אתה אומר, לא, אבל אתה אומר, יש ROI, אבל לקבל את זה באמצעות קנסות, אתה עושה כסף. לא משנה, אבל בסופו של יום, למה לא עושים נגיד הסכם עם חברה חיצונית? קחו הסכם הפעלה ל-20 שנה. זה היה אמור להיות. אתה בתור עירייה לא משקיע שקל. כן, אתה לא בקוסט. תמיד יש לך איזושהי, ברוב המקרים יש לך איזושהי עלות. מישהו צריך לנהל את האירוע הזה עירוני, נכון, את כל האיבנט הזה, אבל כל הכסף, זאת אומרת, הוא מגיע מהיזם. אני מסכים איתך. יש מודלים עסקיים, יכול להיות שלעירייה אין את הדרך לחשוב על זה, ויש משהו שנקרא revenue share model. זאת אומרת שכל הדבר הזה והrevenue share יכול לבוא על חשבון הקנסות. נכון, זה בדיוק כמו שהיה בתוכנית הזאת, לא, אבל הייתה השקעה ראשונית של הקמת המאגר DNA, כן, הייתי ממש... אבל זה פחות, זה מחברים את זה לשבבים, לכאלה שיש דרך יש, לא, אתה הולך... כי הם מדווחים צריך להבין פה איזה פרויקט.
שנייה. איזה פרויקט? גם את המאגר הזה אני מעמיס על החברה המבצעת. כן. הכל אני מעמיס על החברה המבצעת. אני מאמין יש להם ROI. אני ROI, זה כלכלי. אני מאמין 5 שנים אתה מחזיק את הכסף. אני מאמין בכזה דבר שאפשר היה לקדם את זה, לרצות את זה, זה לא היה מספיק אטרקטיבי כנראה. אני לא חושב שזה עניין של כסף. זה עניין פוליטי. אנחנו גם הבנו שזה לא עניין של כסף. זהו, מה שסער אמר זה נכון, לדעתי זה פשוט לא היה אטרקטיבי מדי, זה לא באמת מעניין, אפשר לחיות עם המצב כמו שהוא בסופו של יום, ובזה זה התמסמס, אחרי זה ניסיתי להביא משהו שעוד מטריד המון מהתושבים ופנו לי הרבה, כל הנושא הזה של רעש של כלי רכב, אופנועים או כלי ספורט מיוחדים, במיוחד בכבישים מסוימים, המנהרה בסיטי שזה קטסטרופה, כביש משה דיין בחוף, הצלחתי לאתר איזושהי חברה מפתח תקווה וישבתי עם המנכ"ל ועם הזה שלה, השקעתי בזה הרבה זמן, זה תחום מאוד מעניין, אבל יש את המצלמות האלה שהן קולטות וזה יכולות לתת את הדוח, יש להם את היכולת הטכנית למדוד את הרעש וכו'. דרך אגב, אני את הכל הייתי כותב בטכנולוגיה. הייתי שם מצלמה בכל שנייה, בלי במפרים, בלי כלום. מי שעובר כמה שאתה יודע, נסעתי בהולנד, אתה מקבל, כמה אחד, אתה נוסע על 51, אתה מקבל ריפורט לבית, אין בכלל שוטרים בכביש. אין בכלל בני אדם. בכל מדינות. אין, אפס. אתה 30, הוא כותב לך תמרור 30, עברת 31, אתה מקבל ריפורט. חבל שזה מידע, אבל מברצלונה, סליחה, ממדריד לברצלונה, חתכתי רק 6 דקות. רק 6. זה היה כבר והייתי צריכה להגיד את זה. אתה בתור ישראלי, אתה אומר, יש לי 15%, אתה כבר מהנדס את התודעה של המצלמות, אתה מחפש את הטריקים. פתחת את הנושא הזה של הבמפרים. הגעת... היה לי 8 שעות נסעת פה ברחוב הרצל 2 מטר, ועברת 300 במפרים. תראה, אני יכול להתווכח על העניין, צריך, לא צריך, כמה צריך, הבעיה שלי על הבמפרים, אתה יכול להתווכח על היתרונות, על החסרונות ולקבל החלטות, אני חושב שצריך לעשות ברוב המקומות שיש, יש לזה סיבה מוצדקת, אפשר להתווכח להסתיר את חלקם, אבל הבעיה שיש במפרים בלתי נסבלים, שגם אותם, אני כיושב ראש החברה לפיתוח אשדוד ביקשתי לתקן ולא הצלחתי, כי כל דבר כזה זה כסף, ומאיפה אתה מביא? יש 2 במפרים בלתי נסבלים, במפר אחד ליד הפארק ים, שיש רק ב2/3 מהכביש, ובשליש האחרון של הכביש אין. המוח הישראלי באופן טבעי, מה אתה עושה? חותך, עוקף מימין, וכל פעם רכב אחר סוטה, ובסוף מישהו ייפגע שם קשות, ואז יבואו לעשות את הבמפר. הבמפרים הנוספים זה בהמשך של משה דיין, מבחינת גובה הזווית שלהם, הם לא טובים, לא נבנו כמו שצריך, אבל זה לא מעניין אף אחד. אבל תחשוב שאתה ברמה הניהולית רק כדי לסכם, סליחה, אני אתן לך להשלים. לא, רק את המשפט שרציתי להגיד לגבי האופנועים, הצלחתי להביא איזשהו מיזם של חברה שהסכימה לעשות פיילוט באשדוד, הוא כמעט הלך לעיר אחרת, אז בחור שדיברתי אותו היה כזה חמוד, אומר לי, תכניס אותי לאשדוד, אני מעדיף לבוא לעבוד באשדוד, אני לא רוצה לעבור בעכו, זה נדמה לי היה בצפון, שלחתי לראש העיר ולמנכ"ל, הם נורא התלהבו מהכל, אמר צא החוצה, אני לוקח את זה לעצמי, כאילו צא מהסיפור, אני ממשיך לנהל את זה מכאן. המנכ"ל העירייה, לא, התמסמס איפשהו בדרך, לא, זה לא מספיק. אז יש לי שאלה, זה הכל עניין של ניהול והכל עניין של תעדוף, כי אי אפשר לתת פוקוס להכל, זה נושא של באמת management attention. אבל אתה לא יכול להחליף את כולם בבת אחת, לא יקרה. אתה לא, ויש הרבה אנשים. אתה לא יכול לעשות הכל. 3, כאילו, בפריוריטי ויש סטגנציה, וזה ארגונים בירוקרטיים של תהליכים שלוקחים זמן, ויש קדנציה של 5 שנים שצריך להשלים. נכון. אז מה כן ריאלי? ובעיניים שלי גם קדנציה מוגבלת של עד 10 שנים סך הכל. ברור. זה לא ברור. לכולנו זה ברור. מה, קדנציה? לא, כל ראש עיר נכנס לתפקיד ואחרי 15, 20, 25 שנה חושב שרק הוא היחיד שיכול לנהל. אבל בואו נתרכז בחלקת אלוהים הקטנה שלנו, בחלקת אלוהים הקטנה שלנו, מה הריאלי? שזה יתכנס ויקרה, כי אי אפשר לתת להכל management attention. וזה הכל צריך להיות בהיי-טאץ' לפי מה שאתה אומר. בגלל זה אני מעדיף להיות ריאלי בכל התחומים, ואני גם אומר לבוחרים, סו קול, כאילו, אל תאמינו, תבחרו את המועמדים שלכם בצורה אחרת, אבל לא על בסיס ההבטחות האלה, כי אני אחזיר את כל הצעירים, ויהיה דיור, ויהיה תעסוקה, ותהיה תחבורה וכו' וכו' וכו', לא יקרה. מי שיש לו באמת יכולת למדוד את זה, מבין את זה. אני חושב שהדברים הכי חשובים שצריך להשקיע בהם, זה קודם כל בחינוך, בתעסוקה, תחבורה
ודיור. בדיור ההשקעה שלך אמורה להיות הכי נמוכה, תחבורה ההשקעה אמורה להיות הכי נמוכה, ההשקעה הכי גדולה שיש, זה קודם כל בעניין של החינוך והתעסוקה, שזה מחבר אחד את השני, ובתוכנית של long run, כאילו 5-10 שנים, אתה תתחיל לראות כאילו את הניצנים של ההשקעה הזו, אז ייכנס מישהו אחר וימשיך את התהליך הזה, וכבר ימשיך לחשוב כאילו על 10 שנים הבאות, מה צריך, כי אנחנו בעצם כל פעם, מה שנכון היום לא יהיה עוד 5 או 10 שנים, בטח במציאות שאנחנו חיים בשביל. לפי דעתי זה משפט סיכום מעולה, ומיקי, אני אתן לך את הכבוד לסכם את כן, תודה, אנחנו בהחלט, קודם כל תודה רבה שבאת. אתם משקיעים, יש לי אינטרס מאוד גדול בזה, אתם האינטרס עדיין באשדוד. האינטרס הוא משותף, כל עוד אתה יודע, אנחנו חיים פה, מגדלים פה את הילדים שלנו, אז בהחלט האינטרס פה משותף, אנחנו באמת כאן בשביל לראות איך אנחנו תורמים ועוזרים, כדי שב5 שנים הבאות שלנו יהיה יותר טוב. אז אנחנו רוצים להודות לך שלקחת פה חלק ותרמת מהידע, מהניסיון שלך, מהתוכניות שלך, גם עבורנו וגם עבור כל מי שיצפה בסרטונים. איפה בוער לך? ונאחל לך כמובן בהצלחה, למען עתיד טוב יותר של כולנו פה. אמן, נקווה שיהיה דברים טובים לעיר, מה שלא תהיה התוצאה בסופו של יום באמת צריך להבין שצריך לרצות, ואם רוצים מספיק ובהשקעה נכונה אפשר לעשות דברים נפלאים, ואנחנו רואים את זה בערים אחרות. אגב, בעניין של ההייטק צריך להבין שזה גם ב5 שנים הקריטיות, כי אותי לפחות אשקלון מאוד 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 מפחידה, יש לה יתרונות ממשלתיים מבחינת המדדים שהיא נמצאת, והיתרונות שיש לה מבחינה כלכלית להביא חברות, ולא דיברנו רק על דבר אחד שאני כן חשוב לי, כולם אומרים מה הבעיה, תן הנחה בארנונה. אני לא חושב שחברות שמגלגלות... לא, זה לא מעניין. אני לא חושב שזה באמת מעניין. מדברים על זה לאורך כל הזמן. אתה יכול לתייג אותנו בכל מקום כזה, ואנחנו נגיד שזה בולשיט. יופי, אז אני חייב להגיד שאני שומע את זה שוב ושוב ושוב ושוב. כל מי שאומר את זה, זה בולשיט, זה לא מה שגורם לחברת הייטק להגיע, גם לא זה וגם לא סבירות. זה הכסף הקטן ביותר, אני לא מזלזל בכסף הזה, אבל זה הכסף הקטן ביותר שמשקיעים. מסכים. זה אחרון בתור בעלים של, והנה שר, אני לא מסתכל על הארנונה, בוא, זה לא מעניין. זה לא הוצאה מעניין. זה לא הוצאה מעניין. רק האינטרנט והמהירות שלו זה לא טובה. שיהיה אינטרנט שיהיה סטייבל, שזה בכלל לא תלוי בך, פחות או יותר, זה תשתיות עירוניות, דברים שהם קשורים לא פסיליטיז, אוכל טוב, תנאי נוחות, אקוסיסטם מסביב שיש אנשים כמוני. מה שקשור. אני לא חושבת שב20 שנים האחרונות, סליחה, המשרדים שהקמתי והם היו ברוטשילד, במרכז תל אביב, רק באזורים האלה, שזה לא בהכרח קלאסטרים של אוכלוסייה וקולינריה, שאתה יכול להראה, שכיף לך, שאתה הולך לבית קפה, ואתה סוגר עסקה, כי זה אנשים כמוך ויש הזדמנויות מגניבות שעושים עליהם סיור מוחות. אני יושב, המשרדים שלי בבת ים, על חוף הים, למה? כי יש לי מלא מסעדות מסביב, שאני בא, שאנשים מגיעים אליי, אני לא רוצה להעריך אותם במשהו משעמם במשרדים, יש לי 5 דקות להיות איתם אבל סכמו חבר'ה כי אנחנו צריכים לסכם. סיכמנו את זה, זה כבר דיון שניקח את זה אחר כך. אוקיי, הנה גם...